שלום כולם, כאן אני הפיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי, הפעם לשבוע שבין 14 פחות או יותר עד ה-23 נדבר איתכם בנובמבר 2021. פה אני מדברת למרק השמימי הזה שכולנו שוחות בו בנות ובני כל המזלות. אז מה יש לנו השבוע? אז ככה, בוא נגיד שב-14 לחודש יש יופי של יום, הזמן בעיקרון הוא זמן סופר מתוח. הזמן בשמיים הוא אחד הזמנים הכי מתוחים שהיו לנו השנה, הוא זמן מאוד מתסכל, הוא זמן שנותן תחושות שמעמידות אותנו מול המגבלות שלנו, אלו שאנחנו לא כל כך אוהבות להסתכל עליהם. זה היה בשבוע שעבר, וזה עדיין שם, וזה יהיה איתנו שם, מדובר בטיסקוויר, מה שאנחנו קוראים באסטרולוגית, שיהיה איתנו בשבועות הקרובים בנובמבר, והוא עדיין מלווה אותנו גם לתוך השבוע הזה. זה טיסקוויר שיכול גם לגרום לנו לדבר בצורה הרבה, הרבה יותר חמה, לאו דווקא במובן הטוב של המילה, הרבה יותר כועסת, הרבה יותר אימפולסיבית, וליצור חס וחלילה חיכוכים, גורמי סמכות, בין אם הם ההורים שלנו, המורים שלנו, הבוסים שלנו. בקיצור, לשים לב, 14 לחודש עצמו, יום מצוין בשמיים, יום עם הרבה אנרגיות טובות, ה-15 לחודש, הוא יום רגיש מאוד, יש מרובע בין חירון לבין ונוס, כוכב מערכות היחסים והאהבה והערך העצמי. את המרובע הזה אנחנו נרגיש גם ב-14, אנחנו נרגיש אותו גם ב-16. האיכויות של ה-14 קצת מורידות מנו, אבל בוא נגיד שזה לא אספקט קל. זה אספקט שעושה אותנו יותר רגישות לפגיעה בתוך מערכות יחסים, הערך העצמי שלנו גם יותר פגיע, ולכן אנחנו עלולות גם לפגוע יותר באחרות. זה כן זמן טוב להתמודד עם נושאים שדורשים ריפוי בקשר לערך העצמי שלנו, בקשר למערכות יחסים, או בקשר למערכת היחסים שלנו עם חומר, עם כסף, עם אוכל, עם שתייה. זה הזמן להתמודד עם זה. השמש מביאה לנו הרבה אנרגיה בימים האחרונים, הרבה אנרגיה פוזיטיבית, ככה מעלה את האנרגיות, מעלה את האווירה המתוחה והלא כל כך נעימה. וב-16 היא עושה משושה לפלוטו הטרנספורמטור, וב-17 לחודש כוכב האנרגיה הזכרית מאדים, כוכב היוזמה והעשייה והפעולה שלנו, וגם העצבים שלנו והחרמנות שלנו, רחמנה ליצלן, עושה מולות לאורנוס. אורנוס, כוכב השינויים, כוכב ההערה, שנמצא כרגע מאוד קרוב לכדור הארץ, מרגישים אותו. כשהוא נמצא קרוב לכדור הארץ, השינויים מאיצים. הכל הופך להיות טיפה פחות יציב, והעולם הולך קדימה, המחשבות הולכות קדימה, התיאוריות הולכות קדימה, יש גילויים מדעיים. פה המולות הזאת של אורנוס ומאדים יכולה לעשות לנו פתיל מאוד קצר, יכולה לעשות אותנו יותר מדי נאירוטים במובן הזה. צריך לשים לב לזה. זה ב-17 לחודש. ב-18 לחודש, מרקורי, כוכב התקשורת, עושה משולש לנפטון. נפטון כוכב הדמיון, ההשראה, האמנות, הרוחניות, האשליה. ולכן זה זמן מעולה לסופרים, למחזאים, לתסריטאים, לאמנים על כל סוגיהם, לזמרים, לציירים. וסליחה שאני מדברת בלשון זכר, אתם צודקות, ציירות ופסלות ואמניות. וגם כדי להתחבר ללימודים רוחניים, להתחבר לטבע, להתחבר לבריאה ולברואת. והדומה. ה-18 לחודש, ה-19 לחודש וה-20 לחודש הם ימים שבהם אנחנו כבר נרגיש את הליקוי הראשון בסדרת הליקויים שאנחנו נכנסים אליה עכשיו. זה ליקוי ירח מלא, ליקוי ירח מאוד עוצמתי ב-27 מעלות שור שמגיע אלינו ב-19 לחודש, וכבר ב-18 אנחנו נרגיש אותו טוב. הליקוי הזה אומנם ב-27 מעלות שור, אבל מרובה ליופיטר, אפשר לומר שהוא במולות למרקורי, ויש שם עוד כל מיני אספקטים שמשחקים תפקיד בשמיים באותו זמן. זמן של ליקוי ירח הוא זמן שבו התחושות שלנו משתנות, האוטלוק הרגשי שלנו על דברים משתנה, איך שאנחנו חשות לגבי דברים יכול להשתנות, ולכן גם היציאה שלנו החוצה, איך שאנחנו רואות את העולם ומרגישות את העולם וחשות לגביו, משתנה גם כן. אין מה לפחד מליקויים, זה זמן של טרנספורמציות גדולות שקורות בזמן קצר, הזמן מרחב לא בדיוק פועל בזמן הזה, אנחנו יכולות לחוות כל מיני חוויות טרנספורמטיביות שיכולות לקחת אותנו לשינוי של אפילו שנה קדימה,
בזמנים האלה של הליקוי. אם אתם רוצות לדעת אם הוא ישפיע עליכם בצורה יותר אתגרית הליקוי הזה, תסתכלו האם יש לכם בסוף מזלות שור הקרב כוכבים או בסוף מזלות דלי אריה. אלה האנשים שיושפעו יותר, במיוחד אם אתם נולדתן בסוף המזל הזה. ב-19 לחודש נכנסנו רשמית לעונת הליקויים, בדיוק חודש לפני שוונוס מתחילה לסגת גם כן. לצערנו, וונוס נכנסת לצל של הנסיגה, כלומר לאזור שבו היא כבר תלך אחורה אחר כך, כבר ב-17 לנובמבר, וזה אומר שאנחנו מתחילות להרגיש את הנסיגה הזאת כבר מה-17 בנובמבר, אף על פי שהיא מתחילה פורמלית ב-19 לדצמבר. מה אומרת נסיגת ונוס? אז ונוס, כמו שאתם כבר קצת יודעות, אחראית על מערכת היחסים שלנו עם עצמנו, מערכת היחסים שלנו עם החומר, עם הכסף, עם האוכל, עם השתייה, עם כל מה שהגוף שלנו צריך ומשתמש בו פה, כמובן, עם אהבה, זוגיות ובני אדם אחרים. וכשוונוס נוסגת והיא תיסוג, בוא נגיד, עד ה-29 לינואר 2022, אבל היא תצא מהצל שלה רק בראשון במרץ. כלומר, זה קורה פעם בשנתיים וזה רטרו ארוך. הרבה פעמים החומר שלנו משתנה בזמן הזה. הדירה, הגינה, הצמחים, האסתטיקה, היופי, מערכות היחסים שלנו משתנות. גם היחס שלנו אל כסף, היחס הכלכלי, היחס לאוכל, לשתייה. זה אומנם זמן טוב לעשות שינויים וזיכוכים בדבר הזה, אבל זה גם זמן טוב להבין שאם אתם צריכות לעשות איזשהו שינוי גדול שמעורב בהרבה כסף, אז אולי כדאי קצת לדחות אותו, או בטח להיות טיפה יותר זהירות באיך שאתם עושות אותו, ולוודא שהכל נעשה כשורה. זה לא זמן להיות מה שקוראים באנגלית happy go lucky, כמו הקלף של השוטה בטארוט, להגיד אל תלגו, יהיה בסדר, יש לי שמירה אישית, אני במערכת יחסים מיוחדת עם הבורט, לי זה לא יקרה. הזמן הזה הוא זמן שיכול להשפיע על כל המזלות, אבל ישפיע יותר על בנות מזלות מוזניים ועל בנות מזל שור, וכמובן על בני מזל גדי ועל בני מזל סרטן, על בני מזל תלה ועל בני מזל מוזניים, שהנסיגה הזאת תיצור אצלהם זוויות לכוכבים במפה, אולי אפילו לשמש שלהם. אז זה היה ה-19 לחודש, ה-20 לחודש, מרקורי כוכב התקשורת במרובה מדויק אל יופיטר, זמן שבו יכולנו לסבול אולי, או אנחנו יכולות לסבול אולי קצת משלשול ורבלי. לשים לב שאנחנו דיסקרטיות, לשים לב שאנחנו מלאות טקט, לשים לב שאנחנו לא ישירות מדי, להבין שמה שאנחנו אומרות, יש לו תוצאות אחר כך. באופן כללי זה זמן טוב ללימודים, זה זמן טוב להרחבת הדעת, אבל עוד פעם, לא לעשות את זה over the top, לא לקפוץ גבוה מדי, מהר מדי, רחוק מדי, אלא לקחת את זה במנות קטנות. יום אחרי זה, ב-21, מרקורי עושה משושה לפלוטו. זו השפעה בעצם שנותנת לנו יכולות אינטרוספקטיביות, פסיכולוגיות, להבין את עצמנו ואת סביבתנו בצורה טובה יותר. זו השפעה פסיכיאטרית אם תרצו, פסיכולוגית אם תרצו, שאנחנו יכולים לעזר בה ויכולות לעזר בה. שימו לב שהמילים שלנו בזמן הזה הן מאוד עוצמתיות, ואנחנו עלולים להיות עוצמתיות מדי. ב-23 לחודש, 22 לחודש אין לי מה להגיד, וב-23 לחודש, בסך הכל יום ממש לא רע במרומים. אני רוצה להזכיר שיש שיעורים איתי כל הזמן, גם פרטיים, גם קבוצתיים. יש קורס מתקדמות שמתחיל עוד מעט, וקריאות אישיות איתי בזום או כאן, פנים אל פנים. אני כל כך אשמח לשמוע מכם. תודה שאתם משתפות את זה, תודה שאתם מגיבות על זה. זה חושף את זה לעוד סרטונים, לעוד אנשים. אני מודה לכולכן וכולכם. כניה פיילר, שנחי הרבה ונשגשג. להתראות.